לילה, קולות היער מתערבלים סביבי, מהדהדים בתוכי בסחרחרת מטורפת של צרחות, יללות, נשיפות ולחישות מאוסות. היער סוגר עליי מכל הכיוונים, שולח זרועות מפחידות, ציפורניים ארוכות, רוצה לתפוס אותי. ליבי הולם ואין לי אוויר, ושיניי נוקשות. אני לבד פה, לבד. אין מי שיגונן עליי. ידיי הקטנות מגששות אחר הגזע מחורץ, שמזדקר מולי מהאדמה. אני טומנת ראשי בחיקו, מנסה להחביא עצמי מהיער שמחניק בקולות, מצריח בפחדים. אני פוחדת לנשום, לא מעיזה לזוז, לא מסוגלת לעצום עין. השעות אינן עוברות. תכף יגיע הבוקר. אני מקווה תכף יבוא אבא ויקח אותי מפה. ופתאום עולה השחר, קולות היער נמוגים לאי שם, וכשאני מציצה מעלה, לעבר המקום שאמורים להיות בו שמיים, אני יכולה להרגיש קרן אור מזדחלת מבעד לענפים הצפופים. אני עדיין נשארת על מקומי, חובקת את העץ המושיע שלי. נולדתי בפולין, בעיירה ששמה סטפן, בשנת 1935. גדלתי בבית יהודי, דתי, מלא אהבה. אני הקטנה בין 6 הילדים. אבא היה חייט, ותמיד ישבתי לידו לשמוע את רעש המספריים שהוא היה גוזר. אמא הייתה עקרת בית. כל דבר שהיינו צריכים, אמא עשתה. לעולם לא הלכתי לישון בלי שאמא שכבה לידי ושרה לי שיר ביידיש, הרדמי ילדה שלי, ומיד הייתי נרדמת. אלה היו רגעים נפלאים שלי. כל הזיכרונות שלי של הבית זה עד גיל 5.5. אלה שנות הילדות הנפלאות שלי. בסך הכל היה לנו בית נפלא. חיים מאושרים. אנחנו גרנו 2 מדרגות לרדת מהבית לנהר, ויום אחד אבא תולה שמיכות על כל החלונות, ואנחנו הילדים שואלים אבא מה זה? הוא אומר, מתהלכים פה רוצחים, והם זורקים רימונים לתוך הבתים של היהודים. ואז, כמו שהוא גומר להגיד את זה, זרקו לנו רימון לתוך החלון, אבל הרימון הזה נעצר בשמיכה, והוא לא נכנס לתוך הבית. ואז ידענו, התחילה המלחמה.
יום אחד הגיעו הביתה הגרמנים, אמרו לנו תוך 10 דקות לצאת מהבית לכיוון הגטו. והתחלנו לצעוד מהבית, השארנו הכל בבית, הכל פתוח, התחלנו לצעוד לכיוון הגטו, ופתאום אנחנו רואים עוד קבוצת יהודים, עוד שכנים, כולם הולכים. הגענו לגטו ברזנה, שם היינו שנה וכמה חודשים. המבוגרים יצאו לעבוד. אני הצלחתי, למרות שהייתי בת 5.5, להיות עם האחיות שלי בניקוי הגטו, ותמורת זה בסוף היום היינו מקבלים או פרוסת לחם נוספת או מי מרק, והיינו מאושרים. כשהגענו לתוך האולם הענק אחרי יום העבודה, הילדים הקטנים ישבו, הם בכו כולם. אמא הייתה לה שמה גיסה עם 2 תינוקות. היא העיזה לצאת מהדלת לשומר, לבקש ממנו פרוסת לחם. התינוקות בוכות והן רוצות לאכול. השומר הזה תפס את אמא בצמה וגרר אותה לאורך כל הכביש, ואמא צרחה צריחות אימים, ולנו אסור היה לגשת לחלון או לדלת להסתכל מה עושים לאמא שלנו. אנחנו חיכינו ופחדנו, הולכים להרוג את אמא. הם עזבו את אמא, שלחו אותה בחזרה לתוך האולם, ואנחנו שואלים, אמא, מה עשו לך? למה את כל כך בכית? ואמא אומרת, כלום ילדים, אני עכשיו איתכם, הכל בסדר. בגטו היה שומר, בן של פופל. פופל היה חבר טוב של אבא. אני לא יודעת למה פופל כל כך רצה להציל אותנו, אבל יום אחד הגיע הבן שלו, הוא שמר בגטו, והוא סיפר לאבא שלו, הבן של פופל סיפר לפופל, מחר מוציאים את כל הגטו להשמדה. פופל ביקש, אני רוצה להגיע עם סוס, עגלה, עם קש, אני רוצה להציל את המשפחה הזאת. תעזור לי שאני אגיע לשם ושיתנו לי להוציא אותם. וכך היה, הוא הגיע עם העגלה מלאת קש, הוא העמיס אותנו, 4 ילדים, 2 אחים שלי, גייסו אותם לצבא עוד לפני זה. ובגטו היינו 4 ילדים, 3 אחיות ואח. העמיס את 4 ילדים, זוג הורים, את גיסתי ואת התינוקות הקטנות. כיסו אותנו עם קש, הביאו אותנו לבית של פופל. בבית של פופל אמא הכניסה אותנו לתוך חדר סגור, צדדי, והיא אומרת, ילדים, אף אחד לא מדבר בקול רם, לא מסתכל דרך החלון, אסור שידעו שאנחנו נמצאים פה. וכך היה, ישבנו ימים שלמים על הרצפה, בלי להוציא הגה מהפה. אבל פופל ואשתו יצאו יום יום לקנות אוכל. הוא קנה הרבה לחם, הוא קנה הרבה תפוחי אדמה, כרוב. זה התחיל להיות חשוד להם. וכל גוי ידע, מי שעוזר ליהודי, מי שמכיל יהודי, מי שמסתיר יהודי, סופו מוות.
בני הכפר התחילו לעקוב אחריו והגיעו למסקנה, הוא מסתיר יהודים. הם הגיעו לבית, כיתרו את הבית מסביב, פרצו את הדלת, ציוו על כולם לשכב על הארץ. אני הקטנה בין כולם, אמא נשכבה עליי לגונן עליי. לפופיל ואשתו אמרו שהם יעמדו. אותם הרגו הראשונים, והתחילו לירות על כולם. הרגו את אמא שלי, פצעו אותי קשה מאוד, את אחי פצעו, הרגו את גיסתי והתינוקות, אבא לא נפגע ושתי אחיות שלי לא נפגעו. הם הציתו את הבית ועמדו בחוץ. אבא שם לב שעוד מעט חתיכות אש מתחילות ליפול עלינו, והוא ראה שהם כבר אינם, הגויים שעמדו בחוץ. הוא צעק, ילדים, מי שחי קומו ונברח. אף אחד לא קם. היינו בהלם מהיריות, מאבק השריפה, שהריח הזה מלווה אותי עד הרגע הזה. הוא קם, נגע בכל אחד, מי שחי קם. ראינו שאמא מתה, אני זב אדם, אחי לא יכול לעמוד על הרגל. אבא אומר, אנחנו לא נשאיר את אמא לשרף פה, אנחנו לוקחים את אמא ונברח ליער. יש פה יער לא רחוק. סחבנו את אמא ליער. איך קוברים אותה? עם היד עשינו איזה שוחה קטנטנה, הנחנו אותה, כיסינו אותה עם עלים ועם ענפים למעלה. ואנחנו נשארנו לחיות ביער. איך חיים ביער? אין מים, אין כלום, אין אוכל. מים, היינו חופרים עם היד, והמים מאוד גבוהים ביער. היו עולים מים חומים, מחכים קצת שזה ישקע. את זה היינו שותים. את זה שפכו לי על השמלה, כי השמלה נדבקה לי לפצע וזה כאבי תופת. קדחתי מחום, שכבתי על האדמה. היו ימים שכבר לא ניגשו אליי. הגברים היו יוצאים לכפרים, לפרוץ בתים ולגנוב אוכל. מה אוכלים? אין לנו אוכל. היו כאלה שלא חזרו כי הרגו אותם, והיו כאלה שחזרו בלי אוכל. זה היה התפקיד של המבוגרים יום יום. אבא שלי היה יוצא לחפש אוכל, ואם מצאו משהו בשדות, אי אפשר היה לבשל, אם זה כמה תפוחי אדמה או כרוב. היינו עושים מדורה בלילה, כי בלילה עמוק בתוך היער לא רואים את העשן עולה, ואז היינו גם מצליחים להתחמם, וגם אוכלים את מה שמצליחים למצוא. גרמנים לא ראינו שם, רק את הפולנים והאוקראינים. הם ידעו שביער מסתתרים הרבה מאוד יהודים. הם פחדו להיכנס ליער, כי היו פרטיזנים שהיו באים לעזור לנו. היו יהודים שגם היו יוצאים עם מקלות ומנסים להילחם איתם, עם הרועים האלה, והזהירו את כולנו. אף אחד לא הולך לבד עמוק ליער, כי הולכים לאיבוד, ואם הולכים לאיבוד,
אנחנו אבודים. כשהם היו מגיעים עם הצאן, אנחנו היינו בורחים תמיד עמוק לתוך היער, שלא יראו אותנו. אני, כשקצת התאוששתי והרגשתי טיפה יותר טוב, ויכולתי כבר לעמוד על הרגליים, הלכתי לחפש אוכמניות. בקיץ גרירות אוכמניות, וזה בתחילת היער. אכלתי כמה אוכמניות והייתי מאוד חלשה, נרדמתי וישנתי כנראה מאוד מאוד טוב מתחת לעץ. אני התעוררתי, אני חוזרת בחזרה למקום איפה שהיינו, נפש חיה איננה. מה עושה ילדה בת 6.5 לבד ביער? ואני אומרת, אני הולכת בחזרה לעץ, אני אחבק אותו והוא ישמור עליי. יומיים הייתי צמודה לעץ, חיבקתי אותו והייתי לבד, וכל חיה בחושך שהייתה מגיעה ודורכת על עלה ושומעים את הרעש של העלה הזה, הייתי בטוחה, הנה החיה באה עכשיו לאכול אותי. אלה היו יומיים שאי אפשר לתאר, ואני מתפללת שיבואו להציל אותי. פתאום אני שומעת שצועקים, שרלה, שרלה, ואני לא עונה. אבל עוד פעם באו ושוב צועקים שרלה. החלטתי שאני מזיזה את הראש מאחורי העץ. הסתכלתי ככה מהצד, ואני ראיתי שזה מישהו מהקבוצה שלנו. יצאתי אליו, התחברתי איתו, ונשארתי לגור איתם ביער. הפרטיזנים היו מגיעים מפעם לפעם, מביאים לנו בגד מחייל שנהרג. בינינו יום יום מתו אנשים, אנחנו הורדנו מהם את הבגדים, ומי שם לב אם זה מלא קינים ואם זה מלא לכלוך? כלום, שמנו את זה עלינו, העיקר שזה חימם אותנו. ואם תשאלו אותי היום, איזה דבר אני הכי זוכרת קשה מהשואה, אני לא אגיד לכם את מות אמא, ואיזה ילדה קטנה, פצועה, קודחת מחום, שכל כך צריכה את אמא ואבא. לא תגיד את זה. אני אגיד לכם שהדבר הכי קשה שנשאר לי, זה הקור והרעב. אלה שני הדברים הכי קשים שנשארו לי. היו מגיעים פרטיזנים ומודיעים לנו, המלחמה נגמרה, תצאו מהיער. לא האמנו, נשארנו ביער, אבל שוב באו הפרטיזנים והודיעו לנו, ויצאנו מהיער. אני יצאתי מהיער ושקלתי 15 קילו, ילדה בת 9.5. אני הייתי שלד עצמות וגבוהה. ישבנו על המדרכה 3 ילדות, אחותי רחל, אחותי שושנה ואני, אחיות. ואבא אמר, ילדות, שבו כאן, אני הולך לחצי שעה לכפר, אני רוצה לאסוף חברים וללכת לנקום את מות אמא, את מות המשפחות שלנו, ואני חוזר. כל עגלה שעוברת יורקת עלינו, צועקת ג'ידים מלוכלכים. היו כאלה שזרקו לנו גם פרוסת לחם. אנחנו יושבות על המדרכה יום שלם, אבא איננו,
פתאום באו ואמרו, בואו תזהו את אבא שלכם, אבא מת. הרגו אותם בעינויים איומים. נשארנו 3 ילדות יושבות ברחוב, בלי אוכל, בלי כלום, פגועות נפש, מלוכלכות. בא מישהו והביא אותנו לאיזה בית יתומים לא רחוק משם. כשנכנסנו לשם וראינו את כל הילדים יושבים עם הראשים שמוטים בצרכים שלהם, אמרנו, אנחנו לא נשארים פה, אנחנו נצא לרחוב בחזרה. ויצאנו לרחוב וישבנו עד שהגיע מישהו ולקח אותנו לקרקוב. בקרקוב הייתה אישה ששמה לנה קיכלר. לנה קיכלר הייתה ניצולת שואה, והיא הקדישה את חייה להציל יהודים, והעניקה לנו בית חם בזקופנה. שם לראשונה יכולתי להחליף את השמלה ש3 שנים הלכתי איתה. בבית לנה קיכלר שלחו אותי לאיטליה לעלות לישראל, ומשם העבירו אותנו לסלבינו. הגעתי לארץ ב-1947 לקיבוץ גבעת חיים, ואחר כך הגעתי לגבעת השלושה, ושם הכרתי את הבעל שלי, ואחרי הצבא התחתנו. נולדו לי 3 בנות מדהימות. אני 60 שנה לא יכולתי להגיד אמא, אבא, לא יכולתי לדבר, והיו לי ילדים קטנים בגנים, וכשחגגו ימי הולדת ושרו אמא יקרה שלי, אני לא הייתי כבר שם, אני הייתי בחוץ ובכיתי. אלה היו החיים שלי, ומאוד רציתי להיות כמו כולם. בזכות עמך, מועדון של שורדי שואה ברחובות. זה הבית שלי. אנחנו מגיעים לשם כל פעם, בכל מזג אוויר, בחורף ובקיץ. שם אנחנו מקבלים את החיבוק, את האהבה, את הכל. Schlaf ein mein Kreuz, schlaf mein Kind, schlaf mir ein mit Masel und Gesicht. זה שיר שאמא תמיד שרה לי כשהשכיבה אותי לישון, ואף פעם לא הלכתי לישון בלי שאמא שכבה לידי ושרה לי שיר. Bei der Wind. התחזקתי ונהייתי פתוחה יותר, ואני מאז מלווה קבוצות כאשת עדות לפולין, ואני חוזרת משם מאושרת, וכל אחד שואל אותי, שרה, איך היה? ואני אומרת, אני מאושרת. והם אומרים, שרה, תגידי, את לא התבלבלת? את חוזרת ממחנה השמדה מאושרת? כן, אני תמיד זוכרת את התמונה, שאני ישבתי מלוכלכת פגועת נפש ברחוב, חסרת קול, ואני היום מגיעה עם אנשים מדהימים, עם דגל ישראל, ואנחנו שרים את שיר התקווה שמגיע עד השמיים. היש ניצחון גדול מזה? היש דבר יותר חזק מזה?